נו. שתי הנבולות. נבולות או נבלות? נבלות, נבולות. לא, נבלות. את לא נבלה עדיין. אני נבולה. את נבולה? גם זה נבול. מה זה? המשוריין נבול, והצמח נבול. אז מה? שלושת הנבולים עומדים. איפה הם? בבאבל וואד. הנבול? בבאבל וואד שיפרח. הוא יפרח. אבל שלושת הנבולים, המשוריין, הצמח והנוכרי, שלושת הנבולים מצטלמים. למען העתיד, דור העתיד. את שנונה, את שנונה. זהו, מספיק. זהו? כן. טוב. ומה עם שיר? לא, יש הרבה שירים. אז תשירי. לא רוצה. אני עומדת לזכר הפרח הנבול. יאללה, גמרנו. בואי.